יודע מה איתכם, אבל אני נורא אוהב לראות מאסטר שף. בגלל זה השגתי במיוחד בשבילכם קטעים נדירים מהאודישנים שלא שודרו עד היום. שימו לב. Que viene de frente la pantera mambo, diciendo, oye, pidiendo y cantando está que le toque el mambo. Ay, mira, yo la oigo gritar sus pregones. Ay, qué rico canto. Y ya veo que está ya la gente con la fiera mambo. Y aquí viene la pantera con el mambo muy sabroso y rico para bailar, para gozar. Este es el mambo de la pantera. Mambo, qué rico mambo. Mambo, ay mambo. Mira, yo quiero que tú muevas esa cadera como si fueses una fiera. Mambo, qué rico mambo. Mambo, ay mambo. Ya que está sabroso este canto, mira rico y qué bueno suena, echa para allá. חבריה, קודם כל אני ככה מבקשת להתחיל עם כמה מילים, להגיד בוא נאמר ככה שדני העלה את הרעיון לעשות את זה, הרמנו גבה ואמרנו יואו בחום הזה ועד שנקנה את המצרכים ומה אנחנו יודעים ומה מבינים, ומישהו כמה אנשים בבוקר שאלו אותי תגידי חברת הפקה עשתה את זה? אמרתי כן, דני הפקות ושוט. אז מגיע באמת לדני כל הכבוד על היוזמה, למיטל שהייתה יד ימינו לאורך כל הדרך, חבריה מיטל חי, אריק וניר, אני בכלל לא מדברת, אהובה מאחורי הקלעים, ואנחנו משאבי אנוש ככה השקפנו מלמעלה. אז חבריה, קודם כל 8 הקבוצות הפתיעו אותנו בצורה בלתי רגילה. אני הייתי בשוק מהיוזמה ומהדינמיות ומהרצינות. Mira que qué rico y qué sabroso que del mambo. Mambo, qué rico mambo. Mambo.
כן, אנחנו נמצאים פה בדיווח ישיר מהמקום שבו התרחש כל האירוע. למעשה אנחנו עכשיו מתקבלים פה. אתם רואים פה אנשים, עדויות חיות ממה שקרה. שלום אדוני. שלום, שלום. אני הייתי פה ופתאום אני שומע אוכל עז. כן, השכנים פה בראש העין מדווחים פה על רעשים מוזרים ועל קולות של אוכל וריחות מוזרים של אוכל. האם אדוני היה עד למה שקרה פה? שוב סכם, איך היה? כן, אנחנו פה רואים כל מיני אנשים שנראים נפגעים ממה שקרה. טוב, אני אחזיר את השידור לאולפן ואנחנו נגיע עם תמונות יותר מהימנות ממה שקרה פה. חזרה אלייך.